ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. שאנו יכולים לחצות שוב פעם אחרי 75 שנה את סף שערו של בית צ'סופולי שבסלבינו, בו חידשנו באושר ובשמחה שנות ילדותנו האבודות. כאן, בעיר סלבינו, לצידי השער לארמון, ננעל השער בשיאה של תקופה מרוכזת של רגשות, מחשבות, שאיפות ותקוות על ידי משה זעירי. האיש שנלחם כמה שנים קודם לכן לפתוח את השער, גם סגר אותו לתמיד. זמן קצר לפני שהשמש עומדת לשקוע, כמו בפיוט הנעילה, אנו עומדים כאן וזוכרים, מבקשים מה שניתן, להיכנס בשער ולהודות על הזמן שבו הושבו יתומים לחיים וזכו לחופש ולדרור. אבא שלי הכין את החולצה הזאת, נזכרת. כאן אחותו הגדולה, זיכרונה לברכה אסתר. כאן עוד מעט. אם הם בשמיים, שיראו את זה. בנובמבר 1948 יצאו מסלבינו 40 הילדים האחרונים. בבוקר היציאה נערך מפקד בוקר אחרון, הדגל הורד מהתורן וכולם שרו בהתרגשות התקווה. משה ויתר באופן חריג על התעמלות הבוקר. בנמל נפולי הם עלו על האונייה טטי, כבר לא היה צריך לחשוש מפני המשחטות של הצבא הבריטי. חופשי מארצנו ארץ ציון ירושלים. בשבת קודשך בעבר ברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. We used to convene at the spacious dining room, dressed in our festive clothes, and the evening would begin with one of the counselors lighting the candles. Afterwards, Moshe would recite the blessing over the wine and sing Shabbat songs with his pleasant voice, and we would join him. שירים אלה מהדהדים באוזניי כל העת ומלווים אותי בזיכרונותיי הקשורים לסלבינו. ערבי השבת היו עבורי בבחינת חוויה בלתי נשכחת ברגעים של התרוממות רוח. אלה הם הדברים שהפכו עבורי את המקום לבית. בעת הדלקת הנרות והתפילה ראיתי בפני הילדים את פניי מילדותי ונעוריי. בגמר התפילה אני מפנה את פניי לברך אותם, והנה כולם בוכים. אני רוצה להציג בפניכם את הצוות. תמי שרון. איפה אמריקו? אמריקו. ליסה. ברני. Anna, the wife of Enrico. 3 months ago, Anna started with us the process, and in the middle she was gone. But her spirit is here with us. Abbiamo fatto tanto in questi anni per togliere dall'oblio, dal dimenticatoio Cesopoli, con un museo, con la riscoperta della struttura. Vogliamo continuare a farlo anche nei prossimi anni. In questi giorni Selvino non è soltanto nostra, ma sarà anche la vostra città. Benvenuti e buona continuazione di permanenza.
כל כך שמח להיות פה יחד איתכם. אני אחד מתוך 5 אמריקנים, אני לא יודע מה האחרונים, אולי כמה לא באו, שהיו בסלבינו. כל הדור השני ושלישי שנמצאים פה, אני ממש מתרגש שהם באים ושומעים ורואים. זה דבר מופלא בעיניי. הגעתי ב-1946 כילד קטן. הייתי בקבוצת הקטנטנים, קבוצה ו' ביחד עם ניצה. למעשה אני לא ידעתי שום דבר על עברי. זכרתי מעט מאוד דברים משם, זכרתי דברים שהשפיעו עליי, כמו שהביאו תפוזים ביפו, תפוזי יפו. לא ידעתי הרבה. זכרתי גם איזו כנסייה, ככל הנראה, שעשתה עליי רושם מאוד גדול, ולא ידעתי איפה היא, מה היא, שום דבר, אבל במשך 60-70 שנה ציירתי אותה לפחות 50 פעם. אני הייתי פליט. סבלנו הרבה. כשהגענו לסלבינו למעשה, קיבלנו את הילדות חזרה. ועד אז לא למדנו, לא ידענו מה זה כדורגל, לא ידענו מה זה לשחק ילדים. תמיד סבלנו רעב, תמיד היינו אנושים, לא יש סחבות. בסלבינו הגענו, התחלנו את החיים מחדש. משה זאירי זכרו לברכה עבורי וגם עבור רבים מאיתנו היה האבא והאימא. זכר שמות כולנו. הוא וצוות מדריכיו עיצבו מחדש את ילדותנו, אישיותנו, העבודה, ובמשך כשנתיים. לימדו אותי לצחצח שיניים, לקרוא ולכתוב, לשמוח ולבכות, אם כואב. והכאב בהחלט היה גדול. זוכר את היחס החם של תושבי סלבינו בביקורנו באתר הסקי, הצלם האגדי שצילם אותנו ליד שולחן האבל. זוכר את הביקורים של ילדי הכפר סלבינו שבאו לבקר אותנו בבניין שטזופולי. סבלנות אין קץ ועבודה קשה הצליחו להחזיר לנו לאט לאט את התקווה לעולם יותר טוב שמחכה לנו בארץ ישראל. התחילו ללמד אותנו כל המקצועות, קודם כל עברית. התחלנו ללמוד ציונות, התחלנו ללמוד על המולדת, התחלנו ללמוד הכל. חצי יום למדנו וחצי יום השני עבדנו. ניסו ללמד אותנו מקצועות שהיו שימושים לאחר העלייה ארצה. אותי למשל לימדו נגרות אמנותית, שם למדתי להכין כריכות ואלבומי תמונות. אחרי הצבא הקמתי משפחה, ברוכת ילדים, 4 ילדים, 14 נכדים, וחיים באושר ובאושר. Adesso qui abbiamo un cliché di Cesopoli, quindi io lo inchiostrerò con un rullo. Carta, appoggio come facevano gli ebrei Soncino nel 1488, appoggio direttamente sul cliché inchiostrato.
בית של סונצ'ינו, שעשו לו במיוחד, ומחתימים שזה היה בסונצ'ינו. Volevo ringraziare tutti voi per l'aiuto concreto che ci avete dato negli anni difficili che poi sono 3 anni fa del Covid. È stato un aiuto concreto perché in quel periodo sono stati tanti gli aiuti che abbiamo ricevuto e il vostro aiuto, sommato a tutti gli altri, ci ha permesso di far fronte alla grave emergenza che era in atto in quel periodo, acquistando mascherine, tutto quello che insomma serviva in quel momento per far fronte alla pandemia. החותן שלו היה אופה. הוא היה אופה, הוא היה מביא לשידופוליס, מביא לחם לילדי שידופוליס. עוד יש תוספת לסיפור הזה, שאם היו מזמינים 100 לחמניות, אז האופה היה שולח להם 120. Abbiamo pensato a delle regole per mantenere la pace nel mondo, sperando che quello che è accaduto non accada più. E saremo noi per prima a rispettarle. הנה, אני פה באוסטריה. וואה. קצת לי פה מסלבינו, 4 האחים. אני אח קטן, אח גדול, אח גדול. וואו. ופה שביקרנו, אותה תמונה. לא, לא בסלק. וואו. אמא ואבא. אמא שלי הייתה גננת במקצועה, אז היא הייתה אחראית על הילדים הקטנים, קבוצה רב. המקום הזה, וואו, כל הכבוד לכל מי שעסק בדבר. יש לו כל כך הרבה רגש וסימבוליות. This is a little museum, as you see, only 2 rooms, but a little museum that tells a great story, your story, the story of your parents and grandparents who survived the Shoah and who find in Selvino the path towards a new life. So the first stage is unfortunately the fascist age. Thanks to the original drawings of the building that we found in an archive in Milan, we discovered that the building was designed by a famous architect of his time, Paolo Viettiglioli, and you can see how modern was the colony and how different it was compared to the little village of Selvino. It was a sort of big ship docked on these mountains. After 48, after the conclusion of Jewish experience, Scisopoli was transformed into a school and then again into a colony, especially for the children from Milan.
Our aim is to move this memorial inside Szesopoli, inside the colony. Already it will be possible. Primo Levi, in his last book, wrote a statement very tough to deal with. The Shoah happened, therefore can happen again. This statement recalls us to the responsibility to keep the memory of the Shoah alive and able to help us to build a more right and democratic world. È il novembre del 1944 quando un contingente di soldati... Buongiorno a tutti e benvenuti a Selvino. Vi porto il saluto mio e di tutta la popolazione di Selvino. L'impegno dell'amministrazione comunale in questi anni è stato rivolto alla valorizzazione e alla difesa di questa incredibile storia, attraverso soprattutto la realizzazione del Museo Memoriale di Szesopoli Ebraica. Abbiamo cercato di portare questa storia alle future generazioni che si interessano di questi avvenimenti durante il percorso scolastico. Grazie. Vorrei dare in dono questa chiave simbolica del museo. יש פה מפתח למוזיאון שאנחנו יכולים להיכנס אליו מתי שאנחנו רוצים. La presenza dei volontari e degli sponsor è ed è stata preziosa. Io, a nome di tutta l'amministrazione, voglio ringraziarvi tutti perché insieme abbiamo fatto e stiamo facendo un gran lavoro dedicato a tutti i bambini di Selvino, perché tutti possono conoscere questa storia, far comprendere quanto sia preziosa la vita, perché da questa storia si possa imparare il rispetto, l'accoglienza e la convivenza tra etnie e religioni diverse, come lo fu allora in Szesopoli, quando i bambini ebrei giocavano con i bambini di Selvino e facevano merenda insieme, o quando il fotografo, il parrucchiere o qualche altro selvinese andavano a Szesopoli a portare un po' di serenità e di normalità ai ragazzi. Oggi siamo qui nella sala consigliare a concretizzare un momento importante, il conferimento della cittadinanza onoraria, conferendola a tutti gli 800 bambini di Selvino. עבורי היום הזה הוא יום שמח ומרגש מאוד. לשוב ולדרוך על אדמת העיירה סלבינו, ובמיוחד לשוב ולעבור את שער הברזל בכניסה למתחם הארמון שלנו בית שסופולי. מעורבותכם הברוכה בכל הקשור לבית שסופולי והמחויבות לשמר את מורשתו ראויה להערכה רבה. השותפות והידידות איתכם במשך עשרות שנים אינה מובנת מאליה, ועל כך קבלו את תודתנו בעומק הלב. אני בתו של אלכס שראל, זכרו לברכה, מיוצאי הבית הזה. נרגשת במיוחד לשאת דברים כנציגת ילדי סלבינו ומרגישה המשך ישיר לפעילותו הענפה של אבי. מגיל צעיר מאוד הכרתי את השם סלבינו. בבית ילדותי שמעתי אין ספור סיפורים על החיים הפיזיים והרוחניים שהוחזרו כאן לילדים שורדי השואה. בשנת 1983 יזם אבא כנס היסטורי של חלק מילדי סלבינו. הם הגיעו לכאן, לנו בבית, ערכו בו קבלת שבת כמו אז, והעלו זיכרונות. למסע הזה הצטרף הסופר הישראלי אהרון מגד, ובמהלכו גיבש את טיוטת הספר שהתפרסם בהמשך, מסע הילדים אל הארץ המובטחת. בשנת 1993 שוב הגיע לכאן אבי, לקראת הפקת הסרט סיפורו של בית. אותם איטלקים טובים שאתם כאן
ממשיכי דרכם, פתחו את ליבם ואת ביתם ונתנו לאותם ילדים בית. דגל תנועת הנוער הציונית גורדוניה הונף על התורן מדי יום ביומו לצד דגל ישראל במהלך מסדר הבוקר בבית הילדים שיסופולי. הדגל נשמר במשך 67 שנים בביתה של לאה ספיבק. אנו מעניקים את דגל גורדוניה לראש העיר דייגו אורטוקי ולווירג'יניה מגוני בהוקרה על פעילותם הבלתי נלאית להקמת המוזיאון המספר את תולדות ילדי סלבינו, המדריכים והמחנכים לצד אזרחי העיר מאז ועד היום. L'enorme palazzo è ancora là, poco dietro i nostri ricordi, guscio vuoto di una vita ritrovata e perduta. E questo signore, anche lui era un bambino selvino. Sia l'uomo che l'albero crescono e come l'albero anche l'uomo alla fine viene abbattuto. E ampliando la metafora possiamo dire come l'albero anche l'uomo è piantato e produce semi e frutti. In questi alberi noi riconosciamo i frutti dei figli di Selvino e per questo siamo pieni di orgoglio. עת זה ניטע על ידי ילדי סלבינו ב9 במאי 2023 לזכרה של ידידתנו היקרה אנה שטרנפלד פביה. עיניה המתוקות, החיוך, המילים המדודות והדיסקרטיות שלה מעידים על דרכה הייחודית, דוגמה לדיאלוג והבנה. It was a pleasure for me to have you, to meet you. For me è veramente bello, è stato bellissimo, bellissimo. I dedicate all these days to Anna, to my wife, because for me it's very important. Remember her in every moment of these days. תודה רבה על כל הסבלנות והרגישות לגבי כל אחד ואחד מאיתנו. למיריam, לתמי, לכל העוסקים במסע השורשים הזה. יצרתם לנו הזדמנות שאפשרה לנו לחוות רגעים מרגשים במפגש הבלתי נשכח עבורי. לבוא הנה, לגן הזה, ולהבין שאתם, את והעירייה, נתתם חלקת אדמה לילדי סלבינו. זה מרגש ברמות, ואני רוצה להודות לך על זה. Siamo veramente molto grati e sentiamo che un po' anche è nostro questo posto. Thank you.